ערב טוב ושלום רב לכם. קבינט הקורונה שוב החליט אתמול שלא להחליט עד מתי יימשך הסגר במתכונתו הנוכחית ואיך יוצאים ממנו, לפחות עד יום שני הבא. מלבד השאלה הגדולה, למה הם לא מצליחים לעשות זאת, כדאי לשאול למה אין החלטות בנושאים נקודתיים יותר. למשל, שאלת פתיחת מקומות עבודה קטנים שבהם אין קבלת קהל. אתמול הוצג לחברי הקבינט מתווה לפתיחת אותם עסקים קטנים, והוא כולל תנאי סף שלא ברור מתי נגיע אליהם, ולא ברור למה צריך אותם. פחות מ-2,000 נדבקים, מקדם הדבקה של 0.7, ירידה מתחת ל-10% חיוביים מסך הבדיקות, אבל האם באמת יש נתונים המעידים על הדבקה המונית במקומות הללו שהצדיקו סגירה ומונים את פתיחתם? למה בעל נגריה לא יכול לעבוד לצד אדם נוסף או שניים? הם ינשפו זה על זה? התעטשו זה על זה, או שמא יעשו הכל כדי שזה לא יקרה ויוכלו להתפרנס? מדוע עורך דין או רואה חשבון לא יכולים לעבוד ממשרדיהם כבימי שגרה? איזה אירוע הדבקה עצום עלול להתרגש עלינו בכיוון המשרד שלהם? אם אין נזק בריאותי מוכח מן הפתיחה ויש נזק כלכלי חד משמעי עקב הסגירה, איך יכול להיות שלא מתקבלת החלטה שמאפשרת להם לחזור ולהתפרנס כבר עכשיו? בשעה האחרונה שוב עימותים קשים בין חרדים לשוטרים, הפעם בבית שמש. עקיבא וייס כתבנו מצטרף לנו עכשיו עם הפרטים על כך. מה היה הטריגר הפעם, עקיבא? מה שאנחנו רואים בבית שמש בשעות האחרונות, אנחנו ראינו שם אכיפה של המשטרה שם, עימותים עם השוטרים. אבל הסיפור המרכזי, שבו נראה את זה עכשיו על המסך, את התיעוד הזה, שבעצם חייל שנתקל במקום שם עובר עם רכבו, ופשוט נרגם באבנים על ידי עשרות מהילדים. חייל במדים? מזהים שהוא במדים? יש לו מדים שם, יש לו, רואים את הדרגות. פותחים לו את הדלתות שם, כמו שאפשר לראות את זה. אפשר לראות עכשיו את המדים שלו, את הדלתות שם, פותחים לו את זה, זורקים לו. הוא מנסה לסגור את הדלתות? כן, ומנסה את זה, אבל כמו שאנחנו אפשר לראות שם את האבנים, שהוא מקבל מטר אבנים. זה ממש, זה קורה בשכונת חפציבה, בבית שמש, וזה, שוב, זה מגיע אחרי עימותים שראינו קודם לכן, בין כוחות המשטרה, שבאו לאכוף את... הוא הצליח להיחלץ משם? להבנתי, כן. אבל התמונות האלה, אין ספק שמדובר בתמונות שכבר חצו את הגבול, ואין ספק שמשהו רע קורה שם סביב האכיפה, וזה התוצאות שאנחנו רואים שם. מה שאתה אומר שלא צריך הרבה עכשיו, אחרי יומיים האחרונים, שכללו עימותים לא מעטים ולא פשוטים, על מנת שאירוע כזה יתרחש, כמעט לא צריך כלום. כן, כי בסוף זה, יש את האווירה באוויר, ויש את הרוח של המלחמה, כאילו יש פה איזה מאבק קורונה, נגד הדת, והשוטרים, ובעצם כנראה גם החייל, הוא מסמל איזה סוג של משהו שנגדם. ושוב, נזכיר, מדובר בשכונה, באזור חרדי שקיצוני, לא מיינסטרימי ולא זה, אבל עדיין, תמונות כאלה אנחנו לא אמורים לראות, וזה קורה בבית שמש. עוד אירוע, אמרת חרדי קיצוני, אני חושבת שחסידות תולדות אהרון יכולה להיכנס בקלות להגדרה הזו. אתמול, במהלך לוויה נוספת, הפעם אף אחד לא נפטר מקורונה, אבל לוויה שאחד מהאנשים של בנו של אחד מהאנשים המרכזיים בחסידות, ושוב התפרעות גדולה מאוד כשהמשטרה מנסה למנוע מהאירוע הזה להתקיים כפי שהוא מתקיים, בקרבה גדולה מדי, לא כולם במסכות. כן, מה שראינו אתמול בשעות הלילה זה לוויה שיצאה משכונת מאה שערים, לוויה של בן של הרב ברנסדופר, אחד מרבני קהילת תולדות אהרון בירושלים. פשוט ראינו מאות שמנסים ללוות אתו בלוויה, והמשטרה חוסמת אותם, וזה הגיע לממש לקרב, ממש ליד מיטת הגופה שם, סביב בין אותם מלווים לכוחות היסם. בסוף אני מבין שהם כן הצליחו איכשהו לעבור, אבל ראינו את התמונות האלה, תמונות שלא אמורים, לא ככה אמורה להתנהל ללוויה, ובטח לא בימים כאלה. ושוב, אנחנו בתולדות אהרון אומרים לנו היום שזה משהו שלא אמור לקרות. ההתנהגות של המשטרה לטענתם הייתה מחפירה, ואם הדברים האלה יימשכו, הם אומרים, הם יצאו לרחובות ולהפגין, והם יודעים להפגין. ויש לנו עוד כמה ימים, אולי אירועים כאלה באמת יימשכו, ואנחנו גם צריכים לראות מה יקרה ביום שבת. יום שבת, אירועי שמחת תורה, בטח במקומות כאלה כמו תולדות אהרון, אין שום כוונה לוותר על החגיגות, והם מתכוונים לקיים אותן כן, בצורה המונית. כן, שמענו גם אתמול את ממלא מקום המפכ"ל מוטי כהן אומר שיש חלקים במגזר החרדי שלא ממושמע, וצפוי לעבור על ההנחיות ולקיים חגיגות בסוף השבוע, שזה אומר שבת, שמחת
שמחת תורה, הקפות, חגיגות גדולות, והוא אומר, המשטרה הולכת לפעול בדבר הזה, אבל אין ספק שצפוי לנו חיכוכים, גם זה וגם בצאת החג, שזה הקפות השניות, גם יש כאלה שגם נוהגים לחגוג את זה, וגם שם צפוי חגיגות, אבל שוב, גם עוד מילה אחת, אם אנחנו מדברים על חגיגות והכל, ברוב המגזר החרדי, החגיגות הגדולות בוטלו, למעט מספר קהילות, אני מדבר על החגיגות, לא על התפילות, מתקיימות כרגיל, כמו שראינו בשכונת מאה שערים. תודה רבה לך, עקיבא. סגן ניצב גיא לוי, שלום לך. שלום, צריך למתוח קו ישר בין האירוע בבית שמש לבין אירועי הלילה בהלוויה הזו, ולראות שיש קו ברור של הסלמה בעימותים של אותם חרדים, הגם שהם קומץ עם המשטרה. ראשית, גאולה, יש קו אדום ומאוד ברור. אנחנו במדינה דמוקרטית, יש במדינת ישראל חוק. כרגע אנחנו עם חוק הקורונה, עם התקנות ועם ההנחיות לשעת חירום. כן. ומה שאנחנו רואים פה זה הפרה בוטה, זלזול ופגיעה חד משמעית בריאות הציבור. יכול להיות שאתם לא נערכים טוב מספיק לאירועים כאלה מבחינת היקף כוח אדם? אולי אין, אבל מבחינת פריסה, מבחינת מוכנות שלכם לאירועים כאלה שהופכים להיות סדרתיים. אין מצב שההגעה למקום כמו בית שמש לטפל בהפרות תקנות לשעת חירום שלא מקבל לו תשומת לב לפני ההגעה. יש תדרוכים, יש הכנות, השוטרים יודעים בדיוק מה הם באים אז לעשות. אז למה זה נראה ככה? למה זה נראה כמו כך... אירוע שמאבדים בו שליטה וחייל נרגם באבנים? אנחנו רואים, אני כבר לא יכול לקרוא, אני לא יכול לקרוא לזה כבר קומץ, כי אנחנו רואים פה מאות אנשים שמתפרעים וזורקים אבנים על רכב שראו בו חייל. אגב, באירוע הספציפי הזה, שקרה לפני בערך כשעתיים, נפגעו לא מעט ניידות שנרגמו באבנים, ובסופו של דבר אנחנו רואים את אותם שוטרים שגוררים אנשים במעצרים, שאותם אנשים זרקו אבנים לפני כן. האבנים האלה יכולות להרוג שוטר, האבנים האלה היו יכולות להרוג את החייל שנמצא ברכב הפרטי שלו, שנקלע לתוך האירוע הזה. אני שואל את אותו ציבור, ובכלל את הציבור במדינת ישראל, קודם כל עד מתי, ואיפה אנחנו לוקחים את הפסק זמן אבל הזה? אבל תפקידו של מי לטפל באירועים האלה? תפקידו של הציבור בישראל או תפקיד משטרת ראשית, ישראל? ראשית, זה התפקיד שלנו לטפל בהפרות הסדר. אבל אני מעביר כרגע את הכדור לציבור, גם לציבור החרדי וגם לשאר הציבור במדינת ישראל. איפה הציבור? אנא תמתין איתנו, נשים נקודה כרגע בסיפור הזה ונעבור אלייך יערה שפירה, כתבתנו בכנסת. גילה גמליאל, השרה גילה גמליאל, הייתה ציפייה לפחות של חלקים בציבור, או אולי גם בזירה הפוליטית, בטח באופוזיציה שתתפטר, או שראש הממשלה יפטר אותה. צפירת הרגעה, אם מישהו תוהה, זה לא הולך לקרות. כן, תראי, זה ממש לא נראה שזה מה שהולך לקרות. הערכה בליכוד היא שגם אם גמליאל תנזף באופן כלשהו, היא בוודאי לא תתפטר ולא תפוטר. כרגע אין אפילו נזיפה רשמית בה. ואנחנו כן שומעות כמובן את התגובות במערכת הפוליטית שממשיכות להגיע, בין היתר מתוך חברי קואליציה. אמרו גם שרים בליכוד בשיחות סגורות שאני משוחחת אתם ביממה האחרונה, תיארו את זה כחוצפה, כמעשה חסר אחריות שפגע תדמיתית במפלגה ובאופן כללי בממשלה. גם בוודאי בכחול לבן שקלו שם אתמול בבוקר, ביקשו כמה מחברי הכנסת של כחול לבן מהמפלגה, אולי הוציאו הם הודעה שתקרא לפיטוריה של גמליאל. בסופו של דבר החליטו נגד זה, אבל בוודאי שהרוחות שם קשות והכעס שם מאוד ברור כלפי גמליאל. אפילו אצלנו היום בבוקר ברשת ב' אומר השר יזהר שי מכחול לבן דברים קשים נגד גמליאל. בואי נשמע את זה. אני מצפה לשמוע את התוצאות הסופיות, אבל אם באמת הדברים הם כמו שהם, אני חושב שהם חמורים מאוד, ומצליקים שהשרה תיקח בעצמה אחריות על הדברים האלה, לא תחכה שמישהו אחר יגיד לה מה לעשות. אני רוצה לציין למשל, כדוגמה חיובית, אני מניח שזה מה שהיא צריכה לעשות. כן. עכשיו, מצד משרד הבריאות או מערכת הבריאות באופן רשמי, כמובן שראינו את התגובה הרשמית שאומרת ששיתפה פעולה בחקירה האפידמיולוגית, אבל לפני זמן קצר שמענו את ההצהרה של פרופסור גמזו עם רמז יותר מאשר עווה לסיפור של גילה גמליאל. בואי נשמע אולי קטע מהדברים שלו שם.
לא, אין לנו את הקטע. אין לנו את הקטע. טוב, רציתי להשמיע לך שהוא אומר שנבחרי ציבור צריכים לקחת אחריות, אחרת זה סודק את אמון הציבור. כמובן שכוונתו בין היתר לפרשה הזו, אולי גם לסיפור מיקי לוי ביש עתיד, שראינו את ההודעה שאומרת שהוא יעזוב את תפקידו בוועדת קורונה. תודה רבה לך, יערה, על הדברים. פרופ' איתמר גרוטו, המשנה למנכ"ל משרד הבריאות, שלום לך, ערב טוב. ערב טוב גאולה וערב טוב לצופים. אני מסתכלת על ההודעה של משרד הבריאות. השרה גמליאל שיתפה פעולה עם החקירה, וכל המגעים הדוקים הונחו להיכנס לבידוד. האם שיתפה פעולה עם חקירת משרד הבריאות, או שמה, כפי שנטען בפרסום בעיתון הארץ, ממש לא חמקה מהחקירה ואף לא אמרה את האמת? אני לא יכול לענות את הדברים שאני לא הייתי מעורב בהם. אני לא מתערב ולא עושה בעצמי את החקריות האפידמיולוגיות. האם יש בעיה בתשובות של השרה גמליאל? אני לא מכיר מספיק את הפרטים כדי לענות לך, אני באמת לא התערבתי. אין לך מושג על הסיפור הזה? מעבר למה ששמעתי בתקשורת, אין לי מושג, לא נכנסתי אליו. יש לי מספיק דברים אחרים לא פחות חשובים לעסוק בהם. זה מוזר קצת שאתה לא מתעניין בדבר כזה, לא לבדוק אפילו לראות איך קרה, מה קרה. מדברים כל כך הרבה על קטיעת שרשרת הדבקה, ופה אני אומר, שוב, יש לי... בדרך כלל אני מנהל... אתה בכוונה לא רוצה לדעת על זה, על מנת לא להיות מעורב בסיפור הזה? לא, אני אומר שאין לי, זה לא תפקיד, אני לא נכנס לדברים שאין לו, זה כמו שלא נעשה חקירה אפידמיולוגית, במקרים של חקירות אפידמיולוגיות של חברי כנסת, אחרים, גם בכלל, אני לא עוסק בחקירות אפידמיולוגיות ולא מנהל אותם. כן. יש מספר אנשים מתחתי עוד שמנהלים, ובדרג, אני לא נכנס את הדרג הזה. אירוע כזה פוגע במה שאתם מדברים עליו פעם אחר פעם, אמון הציבור והניסיון לגייס את הקשב שלו? בוודאי. זה בוודאי שהוא פוגע באמון הציבור, ובכך אני כמובן מסכים, כמובן עם בעצם העובדה שיש פה יציאה מתחום של המגבלות של האלף מטר, ואולי חריגות נוספות, אז בהחלט יש פה פגיעה באמון הציבור, ואני חושב שנכון באמת שכולנו נלעג לפי הכללים, נקפיד עליהם ב-100%. ואתה אומר את זה כמי שבעצמו נפל בסיפור הזה, כשאפשרת לטדי סגי להיכנס לארץ. אז בעצם יש לנו גם גורמים פוליטיים, יש לנו גם אנשי ציבור, יש לנו גם אנשי משרד הבריאות שמפרים את האמון. איך אפשר לגייס את אמון הציבור אם אתם בעצמכם לא עמדתם בכללים? טוב, אני לא חושב שהדוגמה שלי רלוונטית, אני עמדתי בכל הכללים, אבל לא ניכנס לעניין הזה. כרגע חדש, אבל בהחלט אני חושב שיש אם יש אנשים, וזה לא רק נבחרי ציבור, זה כל מיני דוגמאות אחרות של אנשים שהם מפורסמים ומצפצפים על הכללים, אז בהחלט אנחנו כל מיני סלבים ואחרים, אני חושב שיש פה בעיה. אז אולי כנס לא מספיק. האם אתה חושב ששר בישראל צריך להישאר בתפקידו אחרי אירוע כזה, אם יתברר אכן שהייתה בעיה בהתנהגות? תראי, שוב פעם, אני חושב שזה בסוף עניין של החלטה אתית וציבורית של הבן אדם עצמו. אני חושב שצריך להשאיר את זה לאדם עצמו, במקרה הזה לשרה עצמה. אני לא הייתי נכנס את השיקולים שלה. אוקיי. בוא נדבר אם כך על המגפה שעדיין קיימת פה ובכפוף לסגר שמתקיים. נותן פרופסור גמזו להבין לפני זמן קצר שיש ירידה בתחלואה ויש גם ירידה באחוז הבדיקות החיוביות. זה אומר שהסגר עובד או זה אומר שיש מעט מדי בדיקות ולכן תמונת המצב נראית יותר טוב, לא בטוח שהיא כזו. אז בסך הכל אנחנו רואים שרמת הבדיקות חזרה כמעט למה שהיה לפני שבוע. היה באמת תמיד בסוף השבוע אנחנו רואים ירידה, עכשיו חזרנו לרמה הגבוהה, ובכל זאת המספר לא הגיע למספרים שהיו קודם לכן. ולכן, חד משמעית אנחנו יכולים להגיד שאנחנו לא ב-9,000 שהיינו קודם, אנחנו יותר באזור 6,000. זה בהחלט ירידה משמעותית, אבל זה עדיין ארוכה הדרך לפנינו, בוודאי כמה ארוכה? אתה יודע לאמוד כמה זמן צריך על מנת שתוכלו להתחיל לשחרר את המשק מהסגר? תראה, כרגע אנחנו מדברים על סגר שהוא בעצם בתוקף עד ה-14 באוקטובר. אני מאוד מקווה שאם באמת זה יתקדם בקצב הרצוי, יכול להיות שנגיע למועד הזה עם מצב שבו אנחנו נגיע ל-2,000 נדבקים בערך, שזה בערך הנקודה שנרצה להיות, והמשך כמובן במגמה של ירידה משמעותית. אי אפשר לפתוח את מערכת החינוך... צריך להיות אופטימי בעניין הזה ולקוות שהציבור יענה להנחיות. תסביר לי את רף ה-2,000, פרופסור גרוטו. למה אי אפשר את מערכת החינוך, למשל, בגיל הרך ובאלף הדלת, לא בהפרדה, לפתוח עוד קודם, בהנחה שהם נדבקים פחות ומדביקים פחות?
תראה, אנחנו נמצאים במצב שיש באמת הרבה מאוד שריפות קטנות, זאת אומרת, אנחנו בעצם מכבים שריפה אחת גדולה, שזה באמת, זאת אומרת, משהו שצריך לעשות צעדים אגרסיביים מאוד ולשפוך הרבה מים, למצב שבו יש לנו כל מיני שריפות בכל מיני מקומות, ואנחנו מנסים עכשיו להשתלט ולעצור אותם. במצב הזה, כל שינוי, גם שהוא קטן, ותמוסיף תוספת של איזה גפרור קטן שזורקים באיזה מקום, יכול שוב להציץ שריפה שלמה. זאת אומרת, יכול להיות, נכון שהרבה פעמים יכולה להיות לעוד בקו, אבל אירוע קטן, כמו אירוע שהיה בגימנסיה, או אירוע קטן שלפעמים יכול להיות בגן ילדים ולהדביק יישובים שלמים, זאת אומרת, זה יכול להיות דבר כזה. אבל נגיד במקום עבודה שלא מקבל קהל, פרופסור גרוטו. אתה אומר באירוע במערכת החינוך יכול להצית אש גדולה, אבל נגיד במקום עבודה שלא מקבל קהל, איזה אירוע אפידמיולוגי גדול של הדבקה יכול להתרחש שם? למה לא לפתוח מקומות קטנים? זה מושג מאוד רחב, וקודם כל גם יש תיקון שהאוצר גם מכניס שמאפשר עוד כמה מקומות, אבל לא כל מקום קטן, מקצועות מסוימים שנכנסו. אין מקומות שאפשר לפתוח? שבאמת... מה את אומרת? אין מקומות עבודה קטנים יש מקומות שאפשר לפתוח, שגם הם מוגדרו כרגע כחיונים, עוד כמה מקצועות שנכנסו לדברים עם שינוי קטן. לא, גם אם הוא לא חיוני, אבל הוא חיוני לפרנסת הבית שלו. אין אפשרות לפתוח אותו אם אין הדבקה המונית כתחזית? תראה, שוב פעם, זה אנחנו מסתכלים, יש לנו שלושה עקרונות שאנחנו מדברים ומקפידים עליהם מאוד בעניין הסגר הזה. אחד, זה הנושא של כמובן המסכה, שזה כלל בסיסי, שהוא צריך להיות נכון לכל אורך התקופה. זה ידוע. השני הוא מניעת ההתקהלויות, ופה אנחנו נמצאים במצב הקיצוני ביותר, שרוצים לצמצם את ההתקהלויות עד 10 אנשים בחדר ועד 20 אנשים בחוץ. זה מצב הקיצוני ביותר שאנחנו יכולים לחשוב עליו. והדבר השלישי זה מגבלת תנועה, אין מה לעשות. זאת אומרת, כל יציאה ותנועה שאנחנו רואים עכשיו, בסופו של יום, גם אם היא תגיע לאיזה מקום אחד שיכול עכשיו להדליק שוב פעם גפרורים, זה המצב, זה הכלים שאנחנו משתמשים. תגיד. כלי מגבלת התנועה הוא כלי, אחרת אין סגר. זאת אומרת, וזה לא... אני מבינה. אנחנו חושבים שנכון בעת הזו להפעיל את הכלי הזה. גם בכל הנוגע לאימוני כדורגל וכדורסל, אתה מבין שההחלטה שלכם בעצם הורגת את הענפים האלה? מה ההיגיון בלתת לקבוצה להשתתף במפעלים בינלאומיים, אפילו ביום חמישי ישראל נגד סקוטלנד, ולא לאפשר אימונים, נגיד בכפוף לבדיקות קורונה? אז תראי, קודם כל, הדברים האלה נעשים גם בבינלאומי, לצערי, אנחנו רואים שעכשיו אנחנו נפגעים, וכמעט כל הקבוצות שנשארו במתווה הבינלאומי, כולל הפועל באר שבע כעת, לצערי, נמצאים תחת התפרצות. אז לא? זה אומר שזה כנראה המודל הזה שהוא לא עובד. המודל, אז אנחנו נצטרך לשבת, אנחנו יושבים היום בערב עם הנציגים של הקבוצות, ומנתריגה לחשוב איך אפשר בכל זאת להגיע לשלב הבא של בקרוב, ולפתוח, אבל במתווה אחר, כי המתווה הנוכחי לא החזיק מים. לא עובד. מה שקרה, שאו שהשחקנים לא ישמרו, לא הקפידו, או שהצוות איכשהו זה, אבל אנחנו רואים התפרצויות בהרבה קבוצות. הקבוצה היחידה שנשארה כמעט פעילה, פועל באר שבע, שוב פעם, גם שם אנחנו רואים... כן, גם שם רואים את רוב. אני רוצה שאתה... כנראה, המתווה הקודם שבנינו לא עובד, צריכים לפתח מתווה חדש, ואז נוכל לצאת גם לאימונים בכדורגל. אני רוצה לשאול אותך עוד שאלה, ותכף גם קטי דור תרצה לשאול אותך שאלה. פרופסור גמזו אמור לסיים את תפקידו בעוד פחות מחודש. אם אתה חושב שהוא צריך להמשיך בתפקיד, ואם לא הוא, אולי מישהו אחר? אני חושב שפרופסור גמזו עושה עבודה מצוינת, אני מאוד נהנה לעבוד איתו וגם מאוד מעריך אותו, ויש הערכה הדדית בינינו, ואני חושב שהכי טוב בשביל כולנו היה שימשיך בתפקידו, כל עוד אנחנו באמת לא הגענו לרמות תחלואה שהם כאלה שאפשר להתחיל קצת להוריד במקומו, את המתח נגיד, ואת הלחץ. ואחר במקומו, נגיד משה בר סימנטוב או ברבש או מישהו אחר? אני לא חושב שמישהו צריך להחליף אותו. למה? לא, אני חושב שהוא צריך להישאר במקומו. כן, אבל הוא כנראה לא ימשיך. אז אם הוא לא ממשיך, למה אחר לא צריך להחליף אותו אם יש פונקציה שנקראת פרויקטור קורונה והיא חשובה על פניו? או שהיא לא חשובה? במידה שהוא יעזוב, אני מצייר את מי שנקיים דיון במשרד הבריאות ונחליט אם צריך פרויקטור או לא צריך פרויקטור, ואם אנחנו יכולים להסתדר לבד. בינתיים הפרויקטור עשה הרבה מעשים, הקשר עם פיקוד העורף התחזק, אני היום משמש כאינטגרטור בינינו לבין פיקוד העורף. ואתה אומר, אם לא הוא, אז לא. מספיק לכם. בינתיים מחזקים את היכולת שלנו להתמודד, אז צריך לי להחליט. בסוף זו החלטה של שר הבריאות, אני כמובן לא... מה שהוחלט מקובל עליי. קטי תור, כתבתנו, ראש תחום בריאות, רוצה לפנות אליך עכשיו, ואנה תישאר איתנו, משום שמיד אחר כך, אחרי המענה שלך, אני בטוחה שתרצה לשמוע את הפרסום של כרמלה מנשה, שהוא די מעניין. קטי, בבקשה.
שלום פרופסור גרוטו, אנחנו נמצאים שבועיים וחצי אחרי שהתחיל הסגר וכמעט שלושה שבועות אחרי שנסגרה מערכת החינוך, 10 ימים אחרי שהתחיל הסגר ההדוק, היינו מצפים לראות ירידה הרבה יותר דרסטית במספר הנדבקים ובאחוז החיוביים אם הסגר היה באמת מאוד אפקטיבי. מה אתה חושב על כך? האם אתה באמת חושב שהוא אפקטיבי? כי היינו צריכים לראות תמונה אחרת לגמרי. אמנם יש ירידה ל-5,500 נדבקים, אבל גם יש ירידה גדולה במספר הבדיקות. תראי קטי, אני חושב שכאן בנקודה הזאת אני הייתי חולק עלייך. היות שאנחנו נמצאים, פשוט זה המצב שלי, היינו אליו לפני שנכנסנו לסגר הזה, הוא פשוט כמעט בלתי נתפס. אני לא חושב שיש איזו מדינה שנכנסה במצב של היקף הדבקה כה עצום. זאת אומרת, אני חושב שהיה לנו 9,000 מקרי הדבקה ביום, שזה רק חלק ממה שאנחנו יודעים. זאת אומרת, אנחנו מעריכים שיש פי 2 עד פי 3 הדבקות ביום, זה אומר 20-30 אלף איש נדבקים כל יום. כן. זה משהו שלוקח הרבה זמן לעצור אותו. אוקיי, אני קטי שנייה. שזה יהיה תהליך שהוא יהיה ארוך. אבל היית מצפה שזה ירד עכשיו. אני מאוד מקווה שמגיעים ל-14 לאוקטובר. כן, היית מצפה שזה ירד עכשיו להרבה יותר. כלומר, נגיד, אם באמת זה היה עובד ל-4,000, לאחוז חיוביים שהוא 9. זה בדיוק לפי הציפיות, בדיוק לפי הציפיות שלי. אם היית שואלת אותי, אמנם לא הצלחנו כך לדבר בטלפון, אבל אם היית שואלת אותי, אז הייתי יכול להגיד לך ש... שזה הבערך הציפיות שלי, זה אומר okay, בציפיות שלנו. אוקיי, אני רוצה שאנה תעצרו, כי אני רוצה לצרף אלינו את קרמלה מנשה. קרמלה, שלום. פרסום ראשון שלך, ראש השבק אירח בסוכות בביתו את בני המשפחה המורחבת, בניגוד להנחיות. וואו. כן, ביתו הבוגרת שמתגוררת קילומטרים רבים מביתו ואורחים נוספים, כולל ביתה של רעייתו, בנה, בן זוגה, שאינה מתגוררים משפחת ארגמן, נכחו גם הם ביום שבת בחג בביתו של ראש השבק. לא ניתן להבין כיצד באופן שיטתי בכירי המדינה מנצלים את מעמדם, מפרים את ההנחיות המפורשות, הנחיות שכל אדם מן היישוב משתדל לקיימן, ואם לא הוא נכנס, אז זהו. התגובה של השבק, איננו מתייחסים לחייו הפרטיים של ראש השבק, למרות המורכבות במשפחה הזאת, מדובר בראש שבק שמתגורר עם רעייתו. אומנם מדובר בהורים גרושים, אבל הבת מזמן כבר לא קטינה. היא מתגוררת במרחק של כמה קילומטרים ממה. ביתה של רעייתו, גם היא איננה מתגוררת בביתם של הזוג ארגמן. כן. ושרו שם כמה שעות. קרמלה, תודה רבה לך. פרופסור גרוטו. אני נשבעת לך שלכולנו יש הורים, ואפילו לא מאוד צעירים, ופעם אחר פעם אתה רואה אישי ציבור, ועכשיו גם ראש שבק ושרה בישראל, שרוצים לפגוש את המשפחות שלהם, אבל גם אנחנו. תראי, אני יכול רק להצטער על זה. אני יכול להגיד באופן אישי על עצמי שאני לא מבקר את אמא שלי, למרות שאני רופא ויש לי סיבה כביכול לבקר אותה כרופא ולבדוק את מצבה הרפואי, אני לא מנצל את זה. אני מדבר איתה רק בטלפון ובזום. אני מקווה שככה צריך לנהוג גם אחרים. אולי, אולי דרך אחרת מלבד כנסות? אולי משהו יותר משמעותי? אני, תראה, אנחנו מנסים להגדיל את הכנסות בדברים האלה, אבל אני חושב שפה זה לא דרך ש... אני חושב שגם המשטרה טוענת, ומשרד המשפטים בצדק, שזה... בעיה מהסוג הזה זה לא באמצעות כנסות, זה פשוט... אין... ואני חושב שאם יש שאנחנו רואים דוגמאות ש... באמת שאנחנו רואים לפעמים שאנשים בפירוש מודעים לזה ש... שיש סיכון. זאת אומרת, אם לקחת ולבקר רואה מבוגר, זה סיכון חד משמעי, ובכל זאת הולכים ומבקרים אותו, אז, אז אני חושב שזה לא עניין של הסברה, ולא עניין, פשוט זה משהו שצריך רק באמצעות איזשהו שינוי תודעתי, או הבנה של השינוי התרבותי, כדי שזה כן. שיקרה שינוי בעסק הזה. אני מאוד מודה לך שהצטרפת אלינו, תודה רבה. תודה רבה וערב טוב. אנחנו יוצאים להפסקה קצרה, ומיד נשוחח עם השר מיכאל ביטון מכחול לבן. למה אתה מכין אוכל כזה טוב? אתה רגיש. צריך לקחת כל הביס ביחד. לא הגזמנו בכלל. באמת? אני אוהב אותך. באמת. אנחנו על המפית. מיד אחרי חדשות הערב. תעשו אחת ועוד אחת. כאן 11.
הרגשתי תחושה קשה מאוד שאני לא מצליח לתת ביטחון. العمليات ضد المدنيين الاسرائيليين هذا خطا. אני מתנגד לסגירת ערים אדומות. על פי החשדות שנבדקו, לניצב בדימוס גל היה אינטרס כלכלי במידע. הוא נגע לכלי רכב גנובים והמעבר שלהם לשטחי הרשות. בדבר נתחילים, יש יהודי ורצחבי. אני לא הבנתי שהם חוטפים אותי, הם מרביצים לנו. גם שורפים אותנו בסיגריה. קורונה תלך, חיסון יבוא, אבל אנחנו השתננו יחד שבטי ישראל. וזה ייעלם. חדשות הערב, 7:58, בכאן 11. התוכנית בחסות. אספרסו קלאב, פשוט לשתות קפה. אם עדיין לא התנסית בביקיו לייזר, כנראה שלא באמת כואב לך. חדש, גלידת פסק זמן עם דיסק שוקולד מפנק. פריץ' טאוורס, יחידת הורים גדולה ומפנקת. מקררי סמסונג, גם לאוכל שלכם מגיע בית. שלום לשר מיכאל ביטון. שלום גאולה. אני לא יודעת אם הצלחת לשמוע את הפרסום של קרמלה מנשה, ולפיו ראש השבק בחג סוכות, ביום שבת, ירח את משפחתו המורחבת, זו שגרה במרחק גדול מאוד מביתו, ולא אמורה על פי התקנות להתארח. תגובתך? אני אומר רק שזה מצער. אני מאוד מאוד מעריך את ראש השבק, ואני חושב שהוא אחד מאנשי המופת של מדינת ישראל. אני לא יודע את הפרטים, אני לא רוצה לשפוט, כי שמעתי את הידיעה רק עכשיו. אבל אני מדבר איתך מפתח סוכתי, ואני בן אדם שאוהב לארח בין 20-30 אנשים בחגים ובשבתות. וזה קשה מאוד לא לארח, וזה קשה מאוד לא להביא את המשפחה שלך אליך הביתה. אבל על כולנו נגזר להתאפק, לגלות סולידריות, וגם אם אתה איש ציבור, לגלות דוגמה אישית. ולכן, האם דעתך היא כמו כדעתו של השר יזהר שי, והשרה גילה גמליאל צריכה להתפטר, ראש הממשלה צריך לפטר אותה בעקבות הפרסומים? האירוע של השרה גמליאל הוא עוד נבדק גם במשטרה וגם ביועץ המשפטי. זה לא הפריע לשר שי לומר את דעתו. לא, אני מסכים איתו במובן הזה שהיא תידרש להסיק מסקנות אישיות ולהציג מנהיגות אישית. כלומר? ואת המשמעויות של האירוע הזה. כלומר, להתפטר? זה אני לא יכול להחליט לראש הממשלה כיצד לנהוג באירוע הזה, אבל אני חושב שמנהיג ציבור צריך לדרוש מעצמו רף גבוה. אנחנו לא יכולים לבוא להציג לציבור עכשיו מצב חירום אמיתי. אני רוצה להגיד לך שני נתונים, כי אני הקשבתי לדיון שלך ב-20 דקות האחרונות, אבל חשוב לי שתדגישי את זה. בספטמבר נהרגו בישראל 640 הרוגים מקורונה. בשישה ימים האחרונים אנחנו קרוב ל-200 הרוגים מקורונה. סך הכל בחודש ושישה ימים יותר הרוגים מקורונה מכל תקופת הקורונה. השר ביטון, אבל לפני ספטמבר, אני מסכימה איתך, לא נהרגו, מתו, אני מסכימה איתך, אבל... אני לא טעיתי במושג נהרגו. אתה בכוונה... אני חושב שזאת מלחמה. אתה בכוונה מדבר על מלחמה, אבל אתם באוגוסט... אנחנו רוצים להציל חיים. השר ביטון, אתם באוגוסט, אתם כחול לבן, ערכתם גיבושון, גיבושון בחלל סגור, בלי מסכות, אחרי הגיבושון הזה התברר שהשרה פנינה תמנו שטה... שמרנו שם על הכללים. איך שמרתם על הכללים? אנחנו רואים את התמונות, אולי אתה שמרת על הכללים, אותך רואים בתמונה הגדולה עם מסכה. אנחנו שמרנו על הכללים, ואף אחד לא נכנס לבידוד מהגיבושון הזה. כשאני רואה את אמיר פרץ ובני גנץ באירוע הזה צמודים כתף אל כתף, ושניהם בלי מסכות, אז כשמדברים על אנשי ציבור שצריכים לשמור על הכללים, אלה התמונות שאנחנו מראים עכשיו. באירוע הזה גם אכלו. באירוע הזה גם אכלו. בתמונה לא רואים שהם אוכלים, רואים שהם מדברים. די צמודים. אבל ישבנו שעה שם. ישבנו שם שעה. אבל נאה דורש, נאה מקיים. ואנחנו רואים פעם אחר פעם, אני לא מדברת עליך, אתה נהגת על פי הכללים. אבל פעם אחר פעם אנחנו רואים אישי ציבור, אנחנו רואים שרים, אנחנו רואים את זה בליכוד, ראינו את זה באירוע שלכם, אנחנו רואים את האירוע של שרה, ואתה אומר, אני במקומה הייתי מסיק מסקנות, ועכשיו ראש השבק. איך אפשר לגייס את האמון שלנו? איך אפשר לדרוש מאנשים לא להיצמד מהפגנות, לא ללכת ללוויות, כשזו הדוגמה שמקבלים?
הטענה שלך אמיתית, צודקת, נוקבת, והיא מחייבת את כולנו, גם הנהיגי הציבור חשבון נפש וגם האזרחים. כולנו חייבים לחולל שינוי בדפוס פעולה שלנו. ואני אגיד לך עוד משהו, שמעתי את השאלות שלך על פתיחת המשק. זו דרישה נכונה ולגיטימית. הסגר הזה מתקיים רק שבוע ראשון. אי אפשר להסיק מסקנות לגבי הורדת התחלואה בשבוע מהאופי של הקורונה והופעת התסמינים. אז מה אתה מציע? אבל בעוד שבוע, שבועיים, אפשר במתווה של שבעת השלבים שכחול לבן הציגה, מיד לפתוח את הגיל הרך ומיד לפתוח עסקים, כמו שדיברת על הנגר, שאין לו קבלת קהל, זה יכול לקרות בעוד שבועיים. אבל כל הפתיחה של המשק צריכה להיות זהירה. כן, ברור. ועם איזה שינוי דרמטי במחויבות של האנשים. בפעם הקודמת פתחנו את המשק מהסגר באופן מסיבי, ועם איזה התרופפות טוטלית של המחויבות של כולנו למשמעות של קורונה לטווח ארוך. אם זה לא קורה... ופה אנחנו חייבים לא לעשות את הטעות הזאת. אני רוצה לשאול אותך, אם זה לא יקרה, כמו בתסריט שאתה מציע, כלומר ירידה, ואז אתה אומר, ההיגיון אומר פתיחה, אם זה לא יקרה, צודקים מי שחושדים שזה לא נפתח על מנת לא לאפשר גם להפגנות להרים ראש ולהתפרס? ההפגנות נגד שני דברים על ראש סוגיית. הממשלה? שני דברים על סוגיית ההפגנות. היה מי שהציע של השר לביטחון פנים תוטל הסמכות להטלת מצב חירום במשק באופן בלעדי, אפילו ללא תלות של אישור הממשלה, והיה מי שהציע בממשלה שלא יהיו הפגנות בכל תקופת הקורונה. כחול לבן דרשה משהו מידתי, שבכל שבוע ההפגנות ורמתן והיקפן יאושרו בממשלה. אבל זה לא ואם קורה. ואם הממשלה לא תאשר כל שבוע, רק עוד משפט, אם הממשלה לא תאשר כל שבוע, מיידית הן חוזרות להיות בהיקפן המלא. אני מאמין שברגע מהסגר הזה נרד לשלב א' של פתיחת עסקים שאין בהם קליטת קהל, ופתיחת הגיל הרך, כן. נבנה מתווה של חזרה להפגנות במלואם, ויש לי בקשה אישית מהמפגינים. אבל בשביל השאלה שלי, האם יש מי שמנסה לגרום להפגנות האלה לא להתקיים, ולכן עסקים נשארים סגורים עוד תקופה, גם אם אתה אומר שאין היגיון כלכלי לסגור אותם? לא, אני לא חושב, אני לא יודע מה אנשים אחרים מתכוונים לעשות. אני יודע מה כחול לבן עושה. כחול לבן עושה סגר בגלל 900 חולים קשה, וזעקת אחיות ורופאים שקורסים, ושהטיפול הרפואי הכללי שלנו בסכנה, ואנחנו לקראת שפעת החורף ומחלות חורף, ואנחנו לקראת קושי גדול במערכת הבריאות. זאת סיבה אחת לסגר, סיבה שנייה, כמות ההרוגים וכמות ההדבקה. אלה הסיבות שהביאו כן. אותנו לסגר. וברגע שההדבקה תרד, אנחנו נילחם על זה. ונוודא שתהיה הזכות להפגנה. ואגב, אנחנו לא צריכים להילחם. כן. כי ללא אישור שלנו לא יחודשו ההגבלות על הפגנה. זה הכלל. כל שבוע זה ייבדק. ואת יכולה לבדוק אותי בעוד חודש. אם תהיה ירידה של הדבקה דרמטית בסגר, גם ההפגנות יחזרו במלואם. אני אשמח, וגם לראות אם זה לא קורה, מה תהיה התגובה שלכם, האם תישארו, האם לאו. אבל עוד משפט אחד חשוב, אני חושב. ממש משפט אחרון, נגמר לנו הזמן. אני אגיד לך מה המשפט. בואו נעסוק כולנו בסוגיות של הקורונה. בואו נביא למדינה הזאת תקציב של 20, של 21, מי שדואג למשק ולכן אתם מניפים את דגל פרקליט המדינה? לקרוא לכולנו לעסוק רק בקורונה, ולכן מניפים את דגל פרקליט המדינה? לא, אי אפשר לנהל קורונה. אי אפשר לנהל קורונה בלי מפכ"ל קבוע, בלי פרקליט מדינה. צריך למנות את כל בעלי התפקידים שינהלו את העניינים. אבל צריך תקציב למדינה, ל-20-21. אני חושב שזה כן. ממש זדון לא להביא מיידית לממשלה את תקציב 20-21. אני יודע שראש הממשלה הוא מר כלכלה. מר כלכלה צריך לדאוג לכלכלת ישראל. זדון של מי? שראש הממשלה? קדימה. אני חושב שיש פה כוונה לעכב את האישור התקציבי, לא משיקולים של טובת הכלכלה ואזרחי ישראל. אלא כדי להגיע לבחירות? מי שרוצה את אזרחי ישראל יציבים כלכלית, עם ביטחון סוציאלי כלכלי, יביא להם תקציב 2021 עם כסף למשרדים לעבוד למען האזרחים. טוב. זאת חובתנו כמנהיגים פוליטיים בעת הזאת. אנחנו לצערי נספק את הדברים האלה, כי נגמר לנו זמן, אני מאוד מודה לך, ומכיוון שאתה בסוכה, אני אאחל לך חג שמח ומועדים לשמחה. רפואה שלמה וחג שמח. תודה רבה. ושלום לכתבנו סולימן מסוודה. הערב בירושלים, ברחובות ירושלים, נכון? בשבטי ישראל אתה נמצא, סולימן?
כן, גאולה, אכן כאן מאחוריי ביום השני ברציפות התקיימו הפגנות ועימותים בין תושבי שכונת מאה שערים לבין כוחות המשטרה. המשטרה עצרה באותם אירועים חמישה בני אדם בגין הפרת סדר ותקיפת שוטר. כמו שאת יכולה לראות מאחוריי, גאולה כרגע רגוע, אבל באמת אי אפשר לצפות מה יכול לקרות בכל ערב. למשל, אתמול, כל האירוע, אירועי הפרות הסדר והעימותים עם המשטרה התחילו כאשר בחסידות תולדות אהרון ניסו לקיים לוויה של אחד מבנו של אחד מבחירי החסידות שנפטר באותו יום, והם פתחו בתהלוכה מכיוון מאה שערים לכיוון הר הזיתים. שם הם התעמתו עם המשטרה, לאחר מכן כוחות אחרים הגיעו כדי לתגבר את הכוחות הנוכחים שם, ושם התחילו העימותים. כרגע באמת נראה רגוע, אבל אני שומע במאה שערים שהם אומרים, כל עוד שהמשטרה תגיע אלינו לתוך השכונה, אנחנו נצא ויהיו עימותים. אז אם תרצי גאולה, כאן במאה שערים אומרים, כל עוד שהמשטרה לא נכנסת, לפתח סוגריים, לאכוף את ההנחיות, סגור את הסוגריים, ונכנסת לשכונה, לא יהיו עימותים. אז בסופו של דבר באמת המשחק הזה בין המשטרה לתושבים ככל הנראה יימשך, כל עוד שבתוך מאה שערים יהיו אולי הפרות של ההגבלות, וכל עוד שאותם כוחות משטרה ייכנסו כדי לאכוף את ההנחיות. תודה רבה לך, סולימן. תודה, גיאו. אומר פרופסור גמזו היום, שמי שלא מבין, מי שמתנהג כאילו אין קורונה וחושב שהיא כמו שפעת, לא מבין את הנגיף. דוגמה למי שלא מבין את הנגיף הוא כנראה נשיא ארצות הברית, דונלד טראמפ, שאיכשהו מגיע לבית הלבן כדי להוכיח שהוא בסדר, פשוט מסיר את המסכה ליד עוזריו, כאילו אין קורונה למרות סכנת ההדבקה. על פי סקר של CNN, ביידן פותח פער של 16% על טראמפ, כך שמפגן הכוח הנקודתי הזה של טראמפ כנראה לא מאוד מסייע לו. ועכשיו אנחנו אומרים שלום על כך לשליחנו בארצות הברית, נתן גוטמן. נתן, שלום. אז כן, גאולה, דונלד טראמפ חזר לבית הלבן, ואם לשפוט מהציוצים שלו הבוקר, הוא מרגיש בסדר, הוא חזר לעצמו. אותו דונלד טראמפ, אותן אמירות פוליטיות על הבוקר, אותה הכחשה של מגפת הקורונה, שממשיכה אפילו שהוא אחרי שהוא עצמו חלה בה, ואנחנו ראינו את זה יותר מכל ברגע החזרה שלו לבית הלבן. דונלד טראמפ ביים טקס תיאטרלי, נעמד על המרפסת המשקיפה למדשאה הדרומית, ואז בחגיגיות הסיר את המסכה מעל פניו, עמד שם שעה ארוכה והצטלם, נכנס לתוך הבית הלבן בלי מסכה, בניגוד להמלצות כל רופאה ולזעזועם של כל המומחים שצפו מהבית ולא האמינו שהם רואים את זה. והמסר של דונלד טראמפ היה מאוד ברור. הקורונה היא בדיוק מה שאמרתי לכם. זה משהו שלא צריך לדאוג ממנו. אתם לא צריכים לפחד, אתם לא צריכים לתת לזה לשבש את שגרת החיים שלכם. תסתכלו עליי, עברתי את זה והכל בסדר. ובסרטון שהוא פרסם מיד אחרי שהוא חזר לבית הלבן, הוא בדיוק אמר את המסר הזה לאזרחים האמריקנים, אין לכם מה לדאוג, תפסיקו להילחץ מהקורונה. הנה קטע מהדברים. Don't let it dominate you. Don't be afraid of it. You're going to beat it. We have the best medical equipment, we have the best medicines, all developed recently. And you're going to beat it. I went, I didn't feel so good. And 2 days ago, I could have left 2 days ago. 2 days ago, I felt great, like better than I have in a long time. I said just recently, better than 20 years ago. Don't let it dominate. Don't let it take over your lives. עכשיו, צריך לומר שקודם כל דונלד טראמפ מרגיש מצוין, אבל הוא עדיין בטיפול. יש כאלה שחושבים שבגלל שהוא מטופל בסטרואידים, אולי זה גורם לו גם לאיזושהי תחושה של אופוריה, אבל כך או כך הוא עדיין נמצא בעיצומו של הטיפול הרפואי, וכשהוא אומר לציבור האמריקני שלא צריך לדאוג כי יש תרופות והכל יהיה בסדר, הוא כמובן מתייחס לניסיון שלו. הוא קיבל תרופות ניסיוניות, הוא טס לבית החולים, לא בדיוק דברים שזמינים לכלל הציבור האמריקני. ובינתיים, בתוך הבית הלבן שלו, המגפה ממשיכה להשתולל. זה בעצם הפך להיות מוקד התפרצות. יש עוד ועוד יועצים, יועצות, דוברות, דוברים, אנשי צוות, אנשי משק, שמתגלים כחולים בקורונה.
והמעניינת מכל היא היועצת לשעבר קליאן קונווי, שנדבקה בקורונה גם היא ככל הנראה באירוע ההצגה של השופטת, ומאז מנהלת איזשהו קרב פומבי בטיק טוק מול ביתה קלודיה בת ה-15, שמדווחת איך שהיא נדבקה בקורונה מאימא שלה, מאשימה את הנשיא טראמפ בהתנהלות שלו, וכל הדברים האלה קורים כאשר מיליוני אמריקנים צופים במתרחש בטיק טוק. הנה קטע מהדברים. What? You've caused so much disruption. Disruption? You lied about your fucking mother about COVID? No, Mom. About COVID? It's how I interpreted it. You're taping me again? נתן, תודה רבה לך. עכשיו אנחנו רוצים לדבר על דוח אלם, הוא פורס נתונים קשים מאוד על מה קורה לנוער בסיכון בתקופה הזו, גם בהשוואה לגל הראשון של הקורונה. רננה דדון איתנו, היא מנהלת המקלט לצעירות חסרות בית של אלם בירושלים. רננה, שלום לך. על פי הנתונים שלכם, הגל השני אל מול הגל הראשון, הרעה גדולה מאוד בתנאים שבהם חיים אותם בני נוער, גם בכל הנוגע לפגיעה עצמית, גם בכל הנוגע לאלימות שהם חווים, גם אלימות מינית, גם אלימות ברשת, שוטטות ועוני. אני טועה, כל המדדים יש הידרדרות. בניתוח שלכם, למה? תראה, אני חושבת שבהחלט בכל המדדים יש הידרדרות. אני חושבת שהגל הראשון איכשהו עבר, וכשחשבנו שהוא עבר, הייתה איזושהי תחושה של תקווה. הגל השני קודם כל מאופיין באיזושהי תחושה של חוסר תקווה. המוני בני נוער לא התחילו את שנת הלימודים, לא התחילו את הלימודים, זה כבר תקופה של כמה חודשים. שאין להם סדריון, אין מסגרת. זה בעצם נכון לכל בני הנוער, ואת אומרת שזה במכפלות אצל נוער בסיכון. שני מדדים. קודם כל אנחנו רואים הידרדרות ועלייה בדיווחים על התנהגויות סיכוניות, אבל לא רק, גם על מצבים נפשיים, כמו דיכאון ובדידות וחרדות, כמו שאמרת, עלייה בפגיעות מיניות בבית ובשימוש בחומרים. אבל מה שאנחנו רואות בעיקר, זה שבני נוער שלא היו מוגדרים כנוער בסיכון, הם באיזושהי מגלצ'ה להיות נוער בסיכון בהידרדרות מאוד מאוד נהירה. ופה צריך לחבר את הנתון שאתם אומרים שאותם בני נוער, לא כולם, יש גידול במספר בני נוער שלא זכאים לקבל סל שיקום. כלומר, המשפט האחרון שלך שנדבר על עוד בני נוער שנכנסים לקטגוריה הזו בעצם לא זוכה למענה. נכון, אני אגיד שהתהליך של בעצם קבלת זכאות לסל שיקום הוא תאריך לא פשוט. צריך להגיע לפסיכיאטר ולעבור הבחנה. צריך להוכיח. הכל עכשיו עובד בקצב אחר. קופות החולים ותחנות לבריאות הנפש, ובעצם כל הגורמים המקצועיים מתנהלים בקצב אחר. אז מה קורה לנער או נערה שזכאים לסל שיקום אבל לא מקבלים אותו? אז אני אגיד שבינתיים הרבה פעמים מקבלים מענים לא מספיק טובים ולא מקיפים בכל מיני עמותות. לדוגמה, אצלנו אני מנהלת מרכז לצעירות חסרות בית, יש לנו מספר צעירות שהיו אמורות להיות זכאיות לסל שיקום, מתי שהוא יקבלו. בינתיים הן חיות אצלנו, הן מקבלות את כל המענים, מענה הומניטרי, מיצוי זכויות, מענה רגשי. זאת אומרת, הרבה פעמים עמותות ובטח אלה נכנסים בדיוק איפה שאין מענה, בדיוק בפערים. את רואה אצלן את החרדה, את הפחד הזה, אולי גם נסיגה בהתנהגות? אני חושבת שאחד הדברים הכי בולטים שראינו זה כשאומרים לכל המדינה בחדשות, בכל ערוצי תקשורת, עכשיו סגר, כולכם להיכנס לבתים, והבנות יושבות ויורדות דמעות, והן אומרות לאיזה בית, ומה יהיה אם הקורונה תגיע לשלטר, איפה ישימו אותנו. זאת אומרת, הן תוך שנייה נזרקות לקצה. יש לנו צעירות שהתקדמו, עבדו, שכרו דירה, ופותרו מהעבודה עקב משבר הקורונה, ונאלצות לחזור 10 צעדים אחורה. אני רוצה לשאול אותך, בדוח שלכם אתם כותבים שאתם עובדים בשיתוף פעולה עם משרד הרווחה, אבל על פניו, המענה הזה או לא מספיק טוב, או לא מספיק בהתחשב בתמונה המפחידה של העלייה בכל הפרמטרים. אני חושבת שבאמת יש תקצוב נוסף של משרד הרווחה, יש מענה, הוא ממש לא מה שהיה הוא שהיא. בטח לדוגמה בפרויקט שלנו, זה פרויקט שעובד בשותפות. אני אגיד שמגבלות הקורונה מגבילות אותנו בכמה צעירים אפשר להלין בתוך מקום אחד. ואין שיפור מהבחינה הזו, אין עוד מקומות שנפתחים. אני חושבת שבהשוואה לגל הראשון מבחינת משרד הרווחה, שיפור שאנחנו רואות זה הפקת לקחים, במובן של בגל הראשון המון המון פרויקטים נסגרו ישר, המון שירותים נסגרו ישר. ומה שקרה עכשיו, כי הפקת לקחים, הרבה נשארו לעבוד. גם פרויקטים של אלם שבגל הראשון נסגרו, והיום ממשיכים לעבוד. זה מקל על העבודה. אני אגיד שבאמת הפרופורציות, כמויות הדיווחים וכמויות המצוקות גדלות פלאים. אנחנו עושות ועושים כמיטב יכולתנו, אין ספק שחסרים מענים. תודה רבה לך. תודה רבה. אנחנו יוצאים עכשיו לעוד הפסקה קצרה ומיד חוזרים. התחזית בחסות. ליפוזומה? ליפוזומלי. ויטמין C ליפוזומלי של אקוסאפ. אקוסאפ. כי ספיגה זה כל הסיפור.
התחזית בחסות. ליפוזומה, ליפוזומלי. ויטמין C ליפוזומלי של אקוסאפ. אקוסאפ, כי ספיגה זה... בקלות, יהיו בטוחים. שישים חיילים, ואתם אפילו לא יודעים מה קורה איתם? אם כל כך חשוב להחזיק את ההר הזה, אז אני נשאר. הבן שלי נהדר. של מי לא? אם יסיקו לחיות, אני רוצה. שעת נעילה. סדרה חדשה, 19 באוקטובר. תעשו אחת ועוד אחת. כאן 11. התוכנית בחסות. תודה לביקיור לייזר. מכשיר קטן, שותף גדול באלפות העולם שלנו. ביקיור לייזר. פרידג' טאוורס, 4 מרפסות בעלות נוף למיקרו. מקררי סמסונג. גם לאוכל שלכם מגיע בית. חדש. גלידת פסק זמן. עם דיסק שוקולד מפנק. אספרסו קלאב, פשוט לשתות קפה. מסכה אחת לא מספיקה, אבל אם שני האנשים עוטים מסכה, ההגנה מפני הנגיף עולה ל-95%. קורונה יכולה לגרום למוות, מסכה יכולה להציל חיים. שלום, אמר שלום לחטפתנו הדס גרינברג, שנמצאת הערב בחיכר רבימה בתל אביב. הדס, שלום. שלום, גאולה. מאחורייך? מה? כן, אנחנו נמצאים כרגע בחיכר הבימה. אנחנו יודעים שלפחות לפי השעה הנוכחית ברחבי הארץ, הדגלים השחורים צפויים במוקדים רבים, מעל 1,300 מוקדים, לקיים את ההפגנות הקבועות שלהם עם הדגלים השחורים, גם בקשרים, גם בצמתים. אבל גאולה, הסיפור המעניין צפוי להיות כאן היום בערב, ההפגנה המרכזית כאן בחיכר הבימה, שצפויה לצאת בצעדה ברחבי העיר תל אביב. אנחנו יודעים שביום שבת האחרון הייתה הסלמה, אפשר לומר, גם מבחינת אלימות, גם משטרתית, גם של המפגינים. מעל 50 עצורים היו בהפגנה הזו, ללא ספק מספר גדול מאוד. והיום במשטרה נערכים להפגנה הזו, וממש לפני זמן קצר הם גם מוציאים הודעה שבאה ואומרת שמבחינתם מה שהם מאשרים זה שרק מי שנמצא במרחק של קילומטר מהבית יוכל להיות פה, שיהיו רק קפסולות של 20 אנשים, ויהיה מרחק של 20 מטרים בין הקפסולות, ובתוך הקפסולות מרחק של 2 מטרים, וכל זה שהם לא מאשרים תהלוכה, או בקיצור גאולה, כל מה שבמשטרה כמובן לא מאשרים, או התקנות, תקראו לזה איך שאתם רוצים, זה מה שצפוי לקרות כאן הערב, וזה ללא ספק צפוי ככל הנראה גם להיות אירוע יותר נפיץ מההפגנות האחרונות שראינו. אם כך שווה שתישארי, תודה רבה הדס. אנחנו ממשיכים בסיקור שלנו של המשפחות שיקיריהם נפטרו מקורונה. אברהם נגר מנתיבות איבד את סבא שלו לקורונה, ואתמול הוא גילה שגם הוא חולה מאומת. אברהם, שלום. שלום, ערב טוב. מה שלומך? ברוך השם, ברוך השם. אני גם עכשיו חולה קורונה, נדבקתי, אני לא יודע ממי. יושב בחדר, בבידוד, בוא נראה מה יהיה. ממי נדבקת? לא יודע. לא יודע. אני חושב שנדבקתי מאוזלת ידה של הממשלה. לא, אבל יש כמה וכמה חולי קורונה במשפחה, וסבא שלך נפטר. לא, לא. לא? סבא נפטר כבר לפני כמעט חודשיים. אמא כבר עברה את הקורונה, אבא כבר עברה את הקורונה.
נתיבות עיר אדומה, יש הרבה חולים בעיר, וכנראה נחשפתי לחולה שאני לא יודע מי הוא. איך סבא נדבק? סבא הוא מאוד נזהר, גם בגל הראשון הוא נזהר מאוד, התפלל, אני בחדר שלו יושב עכשיו, הוא התפלל, הוא לא יצא מהחדר, הכל דרך הטלפון, שביבי אמר שאפשר קצת לשחרר את, את העניינים, הוא חזר קצת לבריכה, קצת בית כנסת, קצת שווקים, הוא היה אוהב מאוד מאוד אוהב לקנות בשווקים, לחלק למשפחות. יש בחור צדיק שהיה מגיע פעם בחודש לסבא, פעם בשבועיים, עומד איתו קצת, מטפל בו, עוזר ציפורניים, מספר אותו. אותו בחור כנראה נדבק במקום העבודה, והוא ידע שהוא נושא את הנגיף. ישב עם סבא ב-15 ליולי. למחרת הוא קיבל הודעה מהעבודה להיכנס לבידוד. יום ראשון הוא קיבל תשובה חיובית. בינתיים סבא ביום שישי הרגיש לא טוב. כמובן שסבא נבדק, יצא ביום שני 21, אם אני לא טועה. יצא ב-20 לחודש בערך, יצא חיובי, ולצערנו נפטר בשלישי לשמיני. לא, הוא לא שרד את הקורונה. הוא הבין כמה מצבו חמור? הוא התקשר אליי, הייתי מאוד מחובר אליו, הוא התקשר אליי, אמר לי, אברהם, יצאתי חיובי. אמרתי לו, חיובי זה טוב. הוא אמר לי, לא, חיובי זה לא טוב. אבל אני אעבור את זה. הוא האמין שהוא יראה את המשיח, הוא האמין שהוא יחיה עד 120, לכן לקחנו את זה קשה. הרבה אומרים לנו, סבא שלכם, חי חיים מלאים, בין 89 הוא נפטר, אתם צריכים להיות שמחים, אבל אנחנו עמומים, כאילו הבדנו מישהו מאוד צעיר, כי הוא היה מאוד פעיל. הוא היה חי חיים מאוד מלאים, הוא היה מעורב. בכל דבר, הייתי הולך איתו לטיולים, בחול. ב-15 ליולי הוא נדבק, אז יום לפני הייתי איתו בבריכה עם ארבעה הילדים שלי. ראינו תמונות מהבריכה, אנחנו רואים תמונות מהבריכה עכשיו. תגיד, הספקתם להיפרד ממנו? הייתם בלוויה? לצערנו, הוא פונה ביום רביעי, ערב תשעה באב. אמרו לו שולחים לעשות צילום חזה, הוא לא רצה להתפנות, אבל הוא כבר היה בתפקוד עם סטורציה של 70. פינו אותו לבית חולים, הוא בכה. הייתי איתו באמבולנס לפני שהוא ירד, שרנו אני מאמין, והוא שר אני מאמין, והוא ממש בכה, ואמרו לו, סבא, תעשה וי, שפינו אותו לניידת של מדה, אמרו לו, סבא, תעשה וי, אז הוא עשה שלום. הוא כנראה הבין, ואז הרופאים עשו לו צילום, אמרו לו, אדוני, הערות שלך בתפקוד מאוד מאוד נמוך, אולי 20%. האם להרדים אותך או לתת לך ככה? ולצערנו, הוא אפילו לא הספיק לענות, הוא כבר היה קצת אפתי והרדימו, וכאילו אמרו לנו, זה או שעוד יומיים הוא נפטר עם הנשמה, או שהיום בערב הוא נפטר, השם ישמו. תגיד, הוא לא שרד הרבה, שלושה. תגיד, אברהם, כשסבא נפטר ועוד בני משפחה חלו אחר כך, התחושה היא באופן אישי שלך, של פחד מוות, אתה נשמע לי על הכיפק מבחינת חיוניות והיכולת לתפקד עם הקורונה, אבל זה בטח מפחיד נורא. אני מאוד חושש, יש לי סבתא שאני מאוד אוהב, שאני מאוד מאוד חושש לה. יש לי קרובי משפחה, יש לי חם, יש לי חמות, אני מאוד חושש. ואני גם חושש מהמצב שאנחנו נמצאים בו כיום, כי בגל הראשון עוד היה משמעת ועוד היה נכונות, בגל השני זה כאילו הממשלה לא מתחקת. מה שמחזיר אותי למה שאמרת בתחילת השיחה, אני חושב בין אם בהלצה, בין אם לא, אני חושב שנדבקתי מאוזלת ידה של הממשלה, אתה נשמע טעון. כן, כמו השרה הזאת, גילה גמליאל, ששרה בממשלה שהולכת לבלות אצל ה, כאילו, ביום כיפור, בדבריה, 150 קילומטר מהבית שלה, נו, בחיית. אני מאוד מודה לך, תודה רבה. בבקשה, נתראות. אנחנו סיימנו, מיד אחרינו קלמן וסגל, ב-6:40 העולם היום עם מיכל רשף. אנחנו רוצים להיפרד על רקע תמונות בצבע, באיכות משופרת, ממלחמת יום הכיפורים, שפרצה היום לפני 47 שנים, אלה חומרים שמשחרר היום ארכיון צה"ל ביום השנה למלחמה. אנחנו נהיה פה גם מחר, המשך ערב שקט לכולם.